שלום, שמי ליפר יהודית. לצערי הרב נפלתי לפני חודש בערך ושברתי את היד. בקופת חולים לא מצאו שזה היה שבר. לאחר 4 שבועות ראו ב-CT שזה שבר ושלחו אותי לעשות גבס בקופה, והגבס הציק לי וזה לא היה לי טוב ולא היה לי נוח. ניגשתי לפרופסור לוריה בהדסה והוא טיפל בי בעבר כבר, והוא הפנה אותי למישהו בשם ולרי שכרגע הוא טיפל בי והחליף לי את הגבס בצורה הכי טובה והכי מקצועית שיש. אין לי לחץ על היד, אני מרגישה נוח וזה גם לא דוקר. אני ממש ממליצה מי שצריך גבס וטיפול נוסף שיגש לוולרי. הוא מאוד טוב גם בתור בן אדם נחמד וגם מקצועי 10.